Welcome to Georgia! Yes! אנחנו עכשיו הולכים לטפס, אני לא יודע אם אתם באמת רואים את המעבר הרים הזה. הולך להיות סקסי לאללה. קצת גשם, לא נורא. יואו חבר'ה, אנחנו בגיאורגיה, לא יודע לקרוא אם זה לייט אנדורו או סמול אדוונצ'ר. אנחנו על אסקי 701. וואלה, אופנוע מדליק בשטח, כיף לרכב איתו, עושה דברים מעניינים. וזה הולך להיות טיול פצצה. דרך אגב, אפשר לעשות את זה גם בהרכבה, מי שרוצה. אז חבר'ה, בפסגות, אתם לא רואים במצלמות, אבל יש שלג. והכל נראה מדהים, מלא מים. אז הולך להיות מעניין.